תודה רבה לחבר הכנסת אריה אלדד. הדובר הבא, חבר הכנסת מוחמד ברכה. אדוני היושב-ראש, אדוני השר, חברי הכנסת, לא צריך ללכת ולנבור עמוק בתוך הארכיון של הכנסת. מספיק לנתח את הנאומים האחרונים בעניין הזה על הדוכן הזה כדי לייצר אנלוגיה בלתי נמנעת של תרבות פוליטית שאין לה מקום בחברה דמוקרטית. אנשים מהללים אסונו של עם אחר. אנשים מבטיחים לאנשים שנעקרו מבתיהם שהם לא יחזרו. אנשים אומרים שכל הנרטיב האחר הוא שקר וכל האמת היא אצלהם. ואם ללכת באמת על הנאומים האחרונים, אני חושב שמישהו צריך להזדעזע, אדוני השר יוסי פלד. יש כאן, כמה שזה קשה לי לומר את זה, יש כאן התהוות של תרבות ניאו-נאצית. בכנסת הזו, בבית הזה. בכנסת הזו ובבית הזה. למה להתבייש? מי צריך להתבייש? מי צריך להתבייש? אתה צריך להתבייש. אתה צריך להתבייש. פשיסט בגרוש. פשיסט בגרוש. אתה צריך להתבייש. ואני מציע באמת שאנשים יתביישו. יקראו וינתחו ויתביישו. זה מה שאני מציע לכם. אני מציע לך לשקול את דבריך בשנית. אני מציע להתעמק במה שאתם אומרים. תקרא את הדברים שלך, אתה ואתה ואתה. שלושתכם. תקראו. אני אתייחס לסוף. ותקראו את מה שמתפרסם בשם קבוצות ניאו-נאציות באירופה עכשיו. איך מדברים על אחרים? איך מדברים על זרים? אתם לא יודעים סליחה, חבר הכנסת ברכה, אמרת פה משפט שאני מציע לך לשקול אותו בשנית בבית הזה. לקראת סוף דבריי אני אשקול אותו. לקראת סוף דבריי אני אשקול אותו. סליחה, חבר הכנסת ברכה, אנשים אינם תופסים על מה הם מדברים, איך הם מדברים, איך הם מתבטאים על עם שלם. האנשים שבאו ללא נשק להפגין על קו הפסקת האש בסוריה ועל הגבול בלבנון ועל עזה, הם לא סורים והם לא לבנונים, הם בני העם הפלסטיני שהם באו לדפוק על דלת ביתם, על דלת מולדתם שנעקרו ממנה. על מה אתם מדברים? ואז העיתונות כאן מדברת סורים שבאו והסתננו, לבנונים שהגיעו ממרוד ערב. אלה בני העם הפלסטיני שנעקרו מכאן. אלה אנשים שאני מרגיש אישית לבני משפחות שקשרות למשפחה שלי. תודה רבה. ברכה, זמנך תם. אני לא אתן לך שום דבר. אין לי את הזמן. לא אתן לך עוד שנייה נוספת. בבקשה. הממשלה הזו אינה תופסת את השפה החדשה באזור. יש תנועה של מהפכות של עמים. ואתם לא מצליחים לחיות עם האנשים ועם העמים. אתם רוצים לחיות בחלומות שלכם. בחלומות שלכם. אני לא סיימתי את הזמן שלי. אני לא סיימתי את הזמן שלי. אני לא סיימתי את הזמן שלי. אתה בעצמך, היושב ראש, קראת לי קריאות ביניים. תוריד אותו אתה קראת בעצמך לי קריאות ביניים. אתה לא מתבייש? אתה לא יושב ראש. אתה תסתלק מכאן. תפסיקו להיות ברברים. כמו ברברים אתם מתנהגים, כמו אויבים. אני מתבייש. אתה וכל החברה הנאצית. שאלת
כובשים, פרץ הנגב.